שלום לכולם, ברוכים הבאים לבית שלי. אמנם זמני, עד שנקבל את הבית החדש, אבל ברוכים הבאים בכל אופן. נקראתי לדגל, כמו שאומרים, לבוא ולהראות לכם את הדבר הזה, את המוצר המקסים הזה, המולטיקוק. חברת פיירקס. אמרו לי, תשמע אלקנה, בוא ניתן לך אתגר. בוא נראה אם תצליח לבשל משהו במינימום זמן, במקסימום טעם, במקסימום איכות. וואלה, נקראתי לאתגר, אבל יש בעיה. הדבר הזה באמת יכול לעלות על כיריים ולבשל איתו על אש גלויה ולעשות איתו הרבה דברים טובים, אבל אינדוקציה קצת לא לקחו בחשבון. אז אמרתי, בואו נעשה לכם ארוחה שתכלול גם מנה ראשונה, גם עיקרית, גם אחרונה. בתנור? כן, בתנור. מבולבלים, גם אנחנו, אבל נריץ אותה. מי שלא יודע ומי שלא שם לב, אלקנה ביטון, פליטי מאסטר שף, ענייני טייפ של מאסטר שף, אמנם מקום שני, אבל משתדל להישאר בעניינים. שנצא לדרך, נתחיל לבשל. אין פה אפקטים או משהו, אם אתם תראו, הלוואי ויכולתי להראות לכם, המצלמה נמצאת על המקרר השני שלי, ואני מבשל פה מתוך, אף אחד לא רצה להתנדב לבוא לצלם אותי, אז תתמודדו עם זה, אם אתם לא מבינים משהו, תרימו אצבע, אני ישר יענה. הדבר הראשון שנכין בעצם, והבטחתי שנשתמש בכל הכלים, כולל המכסה. הדבר הראשון שנכין, בטח שאתם חושבים בשר, לא, דווקא נעשה עוגה. ונשתמש בכלי אחסון, השטוח. יש פה מסננת, ועוד כלי שיכול לשמש כסיר באש גלויה. נשתמש דווקא בכלי הזה, נעשה עוגת מייפל, ממש ממש כלילה, ממש זריזה. אפילו אני, שלא מתחבר לאפייה, טק מרים, בקלות מכין אותה. אנחנו צריכים ככה, 3 ביצים, תראו את הפשטות של המתכון. הופ, קיור. צוות הפקה, תראו אחר כך, ננקה. זאת אומרת, אשתי. מטרפה, אמנם לא מקצועית, אבל מטרפה. מיכל משמנת אחת, גם נזרק לו פנימה. 3 חבילות סוכר וניל. אני לא עושה פרסומות לסוגה טובה. כוס ורבע של קמח תופח. זורקים את כל הדבר הזה, לא לפחד, הכל בקונטרול. כוס ורבע סוכר. רבע. והדבר שאף מרוקאי לא יכול בלעדיו, חצי כוס שמן. פה סיימנו את הסיפור של העוגה, נגיעה של וניל. ואפשר לגשת למלאכת העירוב. מערבבים במרץ, אנחנו לא רוצים גושים. בהתחלה זה ייראה יבש, אבל עד שהשמנת והביצים קצת ייפתחו, כל המרקם של הדבר הזה ישתנה. המרקם שלו יהיה יפה, אתם יכולים לראות. סליחה בצד. ממש לערבב טוב טוב. רצוי באמת עם הטרפה. מיקסר יכול לעשות את העבודה לעצלנים. הוא גם פחושה אחרי הכל, לא צריך להיות מדען. להכין תנור כמובן מראש ל-180 מעלות. והנה, הבנית שלנו מוכנה. לא יודע, לי זה לקח משהו כמו דקה. לא יודע, הפרופיל שלי הזה יותר יפה או הזה, אני לא יודע, תחליטו אתם. ספרי חלודה, או ספרי שמן, לא משנה. ריסוסון, יוצקים, עד 3/4 גובה, לא לשכוח שזה קמח תופח ועולה. אם נשארה תערובת, אפשר לעשות במאפינס או משהו. תנור 180 מעלות, חצי שעה עד 40 דקות, להשגיח על העוגה, היא עולה יפה. היא עולה ממש יפה, לתת איזה נגיעה קלה, אני מיד מגיע.
או שאיך אומרים, הכינותי מראש. מייפל מלמעלה זולפים, מזליפים, סליחה, משטחים עם כפית, עוגת מייפל, חצי דקת עבודה, 40 דקות תנור, אבל לא אכפת לכם, תוכלו לשבת על הספה ופשוט ליהנות מהריח. יאללה, נעבור למנה השנייה. אני דוגל בשיטה של אוכל בריא, אז היום נעשה אוכל שהוא בריא. תכף אני אראה לכם גם איך עושים. המנה שאני הולך להכין לכם זה בעצם עוף צלוי, אבל אנחנו לא נשתמש בהרבה תבלינים, אנחנו נשים ירקות למטה שבעצם הם גם יקבלו את המיצים של העוף, את כל השומנים שהעוף מגיר בעצם, אתם תראו שגם אני חוסך בשמן במנה הזאת, והמרכיבים הם מאוד פשוטים. עם המצב של היום אנחנו שמים לב הרבה לכיס ולכל מה שסובב אותנו, אז למה שלא ניתן דגש בעצם למנות שהן מזינות, בריאות, טעימות, וגם המחיר שלהם לא כזה יקר. אז המנה שאני הולך להכין לכם עכשיו היא לא עולה על 25 שקלים. אני צריך בעצם 2 קריים שאני מניח אותם על הרשת בעצם, על התבנית הזו שבעצם היא מחוררת כפי שאתם רואים, וזה בעצם מה שאני עושה. אני לא שם מלח, אני לא שם פלפל, אני לא שם כלום, אני פשוט משאיר אותם. הדבר היחידי שאני יכול בעצם לעשות זה להוסיף על זה קצת ימין יבש. ימין יבש ייתן פה בעצם איזושהי ארומה טובה, ורוזמרין יהיה מיובש. זהו, זה בעצם החלק של העוף. אני לא, שימו לב, אין פה שומן, אין פה כלום, רק הדבר הזה. זה עומד פה בצד, מחכה לי. נעבור בעצם לבסיס של כל הדבר. יש לי דלורית, חותך אותה כאוות נפשי, לא צריך פה מעבדה מדויק. קוביות, חצאים, רבעים, מה שתרצו, יכול לעשות את העבודה, זורק לתוך הסיר. שיניים של שום, זורק גם בפנים. לוקח חצי בצד, עם הקליפה שלו, מוריד לו רק את החלק העליון. אני בעצם רוצה מניפות כאלה מגניבות של הבצל. עובר עליו צורה הזאת, צורה הזאת ובצורה הזאת. גם אותו שם בפנים. אני רוצה צ'אנקים גדולים כאלה, משהו שיוציא לי הרבה טעם. יש לי גם בטטות שחתכתי. בטטה יותר יקר מפרגיות, 30 שקל קילו, אבל עשה מחיר הערכה. אני גם זורק אותם פנימה, מסדר, לא מעמיס יותר מדי. אפשר אם מישהו רוצה, למרות שזה ישמור על המסה שלו, כי אנחנו לא נעבוד בטמפרטורות גבוהות. אני שם מלח. איפה הפלפל שלי? רגע, מיד מגיע. מצאתי אותו. פלפל שחור, וגם פה אני שם מעט ימין. בטטה אוהבת ימין. שמן זית ברמת נגיעה, לא ברמת אמבטיה, ברמת דוש כזה קטן. זה השמן זית שלנו, זה הקלות. כל הדבר הזה בעצם, אני מניח אותו אחד על השני, נכנס לתנור. תכף אני אראה לכם את התוצאות, תמתינו דקה, נלך לתנור השני שלנו.